כל הבקר, כל הבקר העולה של 12 פרים, אלים של 12 כבשים בני שנה, של 12 בן חתם, ושיירי העיזים של 12 לחטאת, וכל מחר זבח השלמים, 24 פרים, אלים 60, עתודים 60, כבשים בני שנה 60. זאת חנוכת המזבח, מחרת תימשך אותו, ובבוא משה אל אוהל מועד, מדבר איתו, וישמע את הכל, מדבר אליו, מעל הכפורת אשר על ארון העדות, מבין בני הקרובים, הוא ידבר אליו, הוא ידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, והעלות לך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, ויעסקן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה, כאשר ציווה אדוני את משה, וזה מעשה המנורה מקשה זהב, עד ירחה עד פרחה מקשה היא, כמראה אשר הראה אדוני את משה, כן עשה את המנורה. אמן. אמן. אברהם יצחק ויעקב משה אבינו שלמה יברך את מורנו ורבנו רבי יעקב חי בן מרגלית הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, אמן, כל ימים ושנות חיים זכות האבות הקדושים אברהם יצחק ויעקב יעמוד לו וכן יהי רצון וישתה יעמוד בחיים טובים ולשלום וכן יהי רצון ונאמר אמן.